מה השאלה? שאלה כללית. האם אתה חושב שלכל בעיה, כדי להגיע לפתרון של בעיה, צריך להגיע לשורש הכי עמוק שאפשר, או שאפשר לפתור גם בעיה באופן, לא נגיד שטחי, אבל באופן מקומי? מה אתה חושב שאני חושב? אני חושב, ברור שאתה רוצה לחפור עד הסוף, אבל לפעמים אני מסתכל בחיים הכלליים. אפשר לפתור, נגיד יש לך יורד חדם, אתה יכול לשים פלסטר, אתה לא יכול עכשיו לעשות ניתוח. גם דברים יותר עמוקים. נכון, מסכים איתך. אפשר, נגיד שאתה רעב. נגיד שבן אדם רעב, יש שתי דרכים לפתור בעיית רעב. בעיה אחת לאכול, זה נקרא לשים פלסטר, כי עוד כמה שעות הוא יהיה עוד פעם רעב. מה זה נקרא לפתור את בעיית הרעב בשורש? פירושו לשנות את המנגנון הפיזי של הגוף, שלא יהיה רעב. עכשיו, אתה לא יודע לפתור את בעיית, עכשיו אם נגיד הייתי לאכול, אמרו לך, תקשיב, כנס לחדר ניתוח, אחרי שעה אתה יוצא, אתה לא צריך יותר לאכול. רק אם יבוא לך. זה עדיף. אתה אומר, קיבלתי פטור, אני לא צריך יותר לאכול, נכון? זה נקרא לפתור את הבעיה בשורש. עכשיו, בפועל, אפשר לפתור את הבעיה בחיצוני, אפשר לפתור אותה בשורש, אבל יש משמעות לכל דבר. כשאתה פותר, כשאתה אוכל כל כמה שעות, מה המחיר של זה? שבעוד כמה שעות צריך לאכול עוד פעם. ואתה גם צריך לעבוד כל הזמן כדי שבעוד כמה שעות תוכל לאכול עוד פעם. אבל אם תצליח פעם אחת לשנות את המנגנון של עצמך שלא תצטרך יותר לאכול, נניח, אז אתה לא צריך יותר לאכול. קיבלת פתור גם מכל מה שכרוך בזה. בוא נגיד לדבר על מחלת סרטן. אתה יכול לעשות כל פעם רק לדבר בסימפטומים ולהשאיר גרורות, ואתה יכול להוציא את הגרורות. אם לא תוציא אותם, אז כל חצי שנה אתה צריך לעבור עוד פעם טיפולים. אם תוציא אותם, סיימת. אולי. אבל תמיד יש פוטנציאל, כי הפוטנציאל של הסרטן תמיד קיים. מה זה אומר לנקות הסרטן לגמרי? לנקות הפוטנציאל, אתה צריך ברמת ה-DNA לגלות מה ה-DNA שאחראי לסרטן, ואותו לבודד מהגוף של הבן אדם, וזה אף אחד לא יודע. לכן הבעיות תמיד נשארות קיימות בשורשם. אותו דבר בפוטנציאל, נגיד בן אדם יש לו חרדה. אז הוא אומר, אז בוא נחשוב על נושא אחר, מה הוא בעצם עשה? התמודד עם הבעיה, אבל כאילו בצורה שטחית, אבל זה יחזור לו. וגם אם הוא ילמד, אז מה אומר בן אדם אחר? הוא אומר, בוא אני אלמד לא לפחד מזה. זה לא יעזור לך, כי תמיד יכול להיות שכן תפחד מזה. הפוטנציאל שתפחד מזה תמיד קיים. יש רק דרך אחת, אם תצליח לא לפחד מהפחד, אם תצליח לאהוב אותו, אם תצליח להגיע לשורש של הרע, שמבחינתך כל הפוטנציאל של הרע בעולם הוא טוב לך. יש בעולם פוטנציאל אינסופי, חלק מזה זה טוב, חלק מזה זה רע. בן אדם צריך להגיע למצב שמבחינתו סך כל האפשרויות טובות עבורו. סך כל האפשרויות טוב עבורך, אם הגעת לזה, סיימת. ואם לא, אתה צריך להמשיך לעבוד. וכן הלאה וכן הלאה. מה הבנת? לא, אני מנסה להבין. תתבונן, מה? מנסה להבין איך אפשר להגיע למצב שגם סבל... זאת כבר שאלה אחרת. שסבל הוא... זאת אבל שאלה אחרת, נכון? חכה, אז הבנת מה שאמרתי, עכשיו אתה שואל איך. כן. מאוד פשוט, על ידי קודם כל שתבין. אם תבין את המנגנון, למה יהיה סבל, מה זה סבל בסך הכל? שאתה לא רוצה. כל הסבל כולו מסתכם בזה שאתה לא רוצה משהו. הוא כואב, חוץ לי שלא רוצה, הגוף כואב. זה אכפת לך שהוא כואב? מה אכפת לך שהוא כואב? אכפת לך שאתה לא רוצה אותו. אם עכשיו הרביצו לך וזה לא יכול להיות ותרצה את זה, אכפת לך? מה אכפת לך? אתה רוצה את זה. אם אתה עכשיו מגרד לעצמך את הרגל ואתה רוצה את זה, זה טוב לך. אם זבוב יגרד לך את הרגל ואתה לא רוצה את זה, זה רע לך, זה הכל. תלוי אם אתה רוצה את זה או לא, אז אתה מבין שזה בסוף מסתכם במה שאתה רוצה? אתה מבין שכל הסבל כולו בעולם מסתכם באם אתה רוצה את המציאות או לא? בזה אתה מסתכם. אוקיי. לא נכון? מה זה, תגלית חדשה? כל הרע בעולם, זה רק אם אתה לא רוצה אותו. עכשיו, נגיד, גם הקונספט של אונס, נגיד, אותו דבר יכול להיות נעים, ואם עושים מישהו בעל כוחות, אותו אקט. זה דוגמה, כן. זה פתאום קוראים לזה סבל, כאילו, מה קרה? אנשים כל הזמן... כן, שקלים שעושים להתבעות, נכון, נכון, יש הפרעה. יש אנשים שעושים לזה בתור משהו פטליסט, אפשר כל הזמן... בכל מקרה, בפשיטות, שאלת איך אפשר להגיע למצב שתאהב את כל הרע, על ידי שתגלה למה אתה לא רוצה אותו. אם תבין למה אתה לא רוצה אותו, מבטיח לך שתרצה אותו. כשתרצה אותו, אתה תוכל להגיד אם אתה רוצה אותו או לא. תוכל לבחור להגיד אני רוצה אותו, ותוכל לבחור להגיד אני לא רוצה אותו. יש לך בחירה. הבנת? מה הבנת? הבנתי שכשאני אגיע לשורש, אז אני אוכל לבחור גם, לבחור את המציאות, גם כשהיא כביכול לא טובה. זאת אומרת... לחוות שאתה רוצה אותה. כן, אני יכול להגיד את זה במילים, אבל
אבל הבנת איך? הבנתי. יש לך 100% התחייבות. עכשיו תשאל, ואיך אני יכול להבין למה אני לא רוצה את הרע? מאוד פשוט, על ידי שתיקח משהו שאתה כן רוצה אותו, אבל תשאל לך, למה אני רוצה אותו? תיקח משהו שאתה לא רוצה אותו, אתה לא רוצה נגיד שירגו אותך, למה לא רוצה שירגו אותי? אני לא רוצה ש... למה לא רוצה? למה אני כן רוצה? תתחיל לחפור פנימה, למה אני רוצה? למה אני לא רוצה? למה אני רוצה? עד שתגלה למה אתה לא רוצה את הרע. אז אתה תגלה למה אתה לא רוצה את הרע, אז אתה תוכל ללכת צעד אחד אחורה וכן לצעוד אותו. בפשיטות, כך דברים שאתה לא רוצה אותם, למה אני לא רוצה אותם? עוד דברים שאתה כן רוצה אותם, למה אני רוצה את זה? ככה זה מכניס אותך פנימה, עד שאתה תגיע לנקודה שבה יש, אני לא רוצה את הרע. אז אתה הולך עוד צעד אחד אחורה ואתה רוצה אותו. ואז אני מבטל את כל השכל שמצטבר כל השנים. מה אכפת לך מהשכל? מה זה קשור אליך? לא אכפת לך. אתה מגיע למצב שאתה, מה שנאמר, מה נאמר? להיות אלוהים. למה? כי אתה מגיע למצב שמבחינתך, אתה לפני הטוב והרע, אתה מייצר את הטוב ואת הרע, אתה מסתכל על הטוב והרע בפוזיציה שהוא לפני הטוב והרע. וזה אני לא מבין, אם אני בפוזיציה הזאת, למה אני לא עושה רק טוב? אבל זה לא טוב ורע, מה אכפת לך? אין לך הבדל בטוב ורע. הטוב ורע זה אחרי הטוב ורע, אחרי שיש טוב ורע, לך יכול להיות טוב ורע. אבל אלוהים הוא לפני טוב ורע. ברור. מבחינתו זה כמו, למה אתה לא מייצר רק שולחנות? למה אתה מייצר גם כיסאות? למה לא? זה כיסא וזה שולחן, מה זה למה הוא מייצר את זה ולא מייצר את זה? הבנת? בקיצור, זו פרספקטיבה שמוציאה אותך מהחוויה של הטוב והרע, ואז אתה יכול לבחור האם אתה רוצה בתוך הטוב והרע או מחוץ, או גם בגלל מה שאתה רוצה, תבחר, יש לך את כל האופציות לפניך.